שלום לכם צופים יקרים, היום נדבר אודות הצנה האלוקי רבי שמעון בר יוחאי, אור העולם שקבור במירון. רבי שמעון בר יוחאי שזכה להביא את אור הזוהר הקדוש לעולם, מחבר ספר הזוהר העצום הנפלא. רבי שמעון בר יוחאי חזר במסכת שבת בדף למד ג', ויש לשים לב למספר הדף, למד ג' זה לג בעמוד השני. שם מסופר את מעשה של רבי שמעון בר יוחאי במערה. אספר לכם, אומרים חז"ל, פעם אחד ישבו רבי יהודה ורבי יוסה ורבי שמעון בר יוחאי ויהודה בן גרים איתם ביחד. למה קראו לו כך? היה בן גר וגיורץ, לכן קראו לו כך. והנה התחילו לדבר, פתח רבי יהודה ואמר, כמה נעים מעשיהן של אומה זו. הרומאים באותה עת שלטו בארץ. כמה נעים מעשיהם של אומה זו. תקנו שווקים, תקנו קשרים, תקנו מרחצאות, בתי מרחץ. רבי יוסף שתק, לא ענה כלום. נענה רבי שמעון בר יוחאי ואמר, כל מה שתקנו אותם רומאים לא תקנו אלא לצורך עצמם. תקנו שווקים להשיב שם נשים טמאות. תקנו מרחצאות לעדן בהם את עצמם. תקנו גשרים לקחת מכס, להעמיד שומר, וכל מי שרוצה לעבור יצטרך לשלם כסף לכיסם של הרומאים. כך הלך יהודה בן גרים וסיפר את הדברים. למי סיפר? אומר רשי, יהודה בן גרים סיפר את זה, יש אומרים לתלמידיו, יש אומרים לאביו ולאמו. אבל היות שהדבר היה מסוכן לספר אותו, הדברים עברו והשתלשלו והגיעו לאוזני הרומאים. אומר החפץ חיים, מעשיו של יהודה בן גרים שסיפר את הדברים, היות שהדבר היה מסופר לספר אותו, זה היה כמו סוד, נחשב כלשון הרע, עד כדי כך. והנה שמעו הרומאים את הדבר, אמרו יהודה שעילה התעלה, הכוונה זה ששיבח אותנו, יהיה ראש המדברים בכל מקום. יוסה ששתק, יגלה לציפורי שזו עיר בגליל. ושמעון שכך גינה אותנו, יהרג. כששמע רבי שמעון בר יוחאי את הגזרה עליו להרג, מה עשה? הלך הוא ובנו רבי אלעזר וישבו בבית הכנסת ובבית המדרש. ויושבים עוסקים בתורה כל היום. הייתה אשתו של רבי שמעון בר יוחאי מביאה להם כל יום פת של לחם, כוונה סנדוויצ'ים, וגם קיטון של מים, וכך היו זנים את עצמם. כשהתחזקה הגזרה הזו של הרומאים, אמר רבי שמעון לבנו, נשים דעתן קלה, שמה יבואו ויענו את אמא, ילחצו אותה מאוד, והיא מהלחץ הזה תגלה איפה אנחנו נמצאים. הלכו למערה בפקרין, ושם החביאו את עצמן. איך שהגיעו לשם רבי שמעון ורבי אלעזר בנו, נעשה נס, ובאותה עת נעשה להם מין מעיין של מים, ונוצר להם שם עץ חרובים. עץ חרובים, וזה דבר נס בתוך נס, אומר המהרש"א. למה? עץ חרוב, עד שהוא גודל שנים רבות, ויש אומרים 70 שנה, פה הוא גדל כבר עם החרובים עליו. והנה כך עשו, מה עשו רבי שמעון בר יוחאי ובנו רבי אלעזר? ידעו שייתכן שישארו שם אז הרבה זמן, וייתכן גם שנים. עד שתתבטל גזירת הקיסר, להיהרג, כוונה שרצה להרוג אותם. מה עשו? הורידו מעליהם את בגדיהם, שלא התבלו, ושמו את עצמם בתוך החול עד צווארם, על מנת שהבגדים לא התבלו. והנה כל פעם שהיו רוצים להתפלל, או לפני שבת, היו קמים מהחול, והיו לובשים את בגדיהם, וככה המשיכו. אוכלים מהחרובים, שותים מהמים, וכל היום היו עוסקים בתורה, ויש על פי המסורת, באותו זמן, זה היה 12 שנים שהיו שם בתוך המערה הזו, הם הביאו את הספר הזוהר לעולם, על ידי סודות עליונים, היו דבוקים בשכינה באותה עת, אליהו הנביא היה נגלה אליהם, וגלה להם סודות עליונים, דברים תמירים, שאוזן לא שמעתם. וכך רבי שמעון בר יוחאי, בשבת, העץ היה משתנה, ונהפך להם להיות עץ של תמרים, שיהיה להם עונג שבת מהמאכל. וכך, ואז מספרים חז"ל כך, כל יומה, כשהיו לומדים שם, הגמרא מספרת את חייהם במערה, ידעו שייתכן שישעו שם זמן רב, ולכן שיקעו את עצמם, כמו שהקדמתי, עד צווארם בחול. והנה,
יום אחד עמד אליהו הנביא על פתח המערה, אמר, מי יודע לבר יוחאי שמת הקיסר והגזרה התבטלה. שמעו רבי שמעון בר יוחאי ורבי אלעזר בנו, אמרו, התבטלה הגזרה, יצאו החוצה. והנה איך שיצאו, הרי כבר 12 שנים הם נמצאים כבר בעולמות עליונים. החצי, זה כמו שהגוף נמצא פה והנשמה נמצאת למעלה. נהפכו להיות מאוד מאוד רוחניים. יצאו החוצה, פתאום ראו איש יהודי חורש את הקרקע עם שברים. אמרו, עוזב חיי עולם ומתעסק בחיי שעה, איך אתה עושה דבר זה? כל רגע ורגע שאתה חי בעולם הזה, אתה יכול לייצר לעצמך רוחניות שעליה תחיה לעולם הבא. כשאומרים חזל, היום לעשותם, לקבל שכרם. לא יכלו לקלוט, להבין, איך ייתכן שאדם עובד? זה תשאיר לאנשים אחרים לעבוד, תעסוק בתורה. כל מקום שהיו מסתכלים היה נשרף. היה נשרף, יצאה בת קול מהשמיים ואמרה, באתם להחריב את עולמי, תחזרו למערה. חזרו למערה וישבו שם עוד 12 חודשים, רבי שמעון ורבי אלעזר בנו. והנה כעבור 12 חודשים, אמר רבי שמעון בר יוחאי לבנו, אפילו משפט רשעים בגיהנום זה 12 חודשים. אולי נצא מהמערה? יצאה בת קול ואמרה, צאו מהמערה. איך שיצאו החוצה, עדיין רבי שמעון כבר ריפא את עצמו מהבחינה הזאת, יכל להשיב את הידיעה שיש אנשים בעולם הזה, שלא בדרגות שלהם, אבל רבי אלעזר עדיין לא. אז כל מקום שהיה מסתכל רבי אלעזר היה נשרף, והיה רבי שמעון מרפא. וכך, יום אחד הם ראו, זה היה בדיוק ערב שבת, ראו איזה אדם אחד זקן, רץ עם שתי אגודות של הדסים בידיו. שואל אותו רבי שמעון, סליחה אדוני, למה לך שתי אגודות הדסים? אמר לו, לכבוד שבת. אמר לו, אז מספיק אחד? אומר, לא, אחד כנגד שמור, ואחד כנגד זכור. ראה רבי שמעון, אומר לבנו, תראה כמה חביבים מצוות של ישראל. בשבילהם, תראה כמה הם מחביבים את המצוות. הוא רץ עם האגודות הדסים לכבוד שבת קודש. אמר רבי שמעון לבנו, מספיק לעולם שאני ואתה נמצאים. הכוח של התורה שלנו מספיק בשביל כולם. הם יעבדו ואנחנו נלמד תורה, זה מספיק להגן על כל כלל העולם. תראו את כוחו של רבי שמעון בר יוחאי. לא יאומן כי יסופר. והנה כששמע רבי פנחס בן יאיר, יש שומעים שזה היה חמיב של רבי שמעון, יש שומעים חתנו של רבי שמעון. הוא שמע שרבי שמעון יצא מהמערה, שמח שמחה גדולה, 13 שנים כבר. ראה אותו, שמח שמחה גדולה. והנה לקח אותו לרפות אותו שם במעיינות של טבריה. ותוך כדי שהיה מסרק את הבשר שלו, הרי כשהם היו בתוך המערה, אז הגוף שלהם היה בתוך הקרקע, בתוך החול. נהפך להיות סדקים. כמו שלפעמים בין בחורף, לפעמים בקיץ, יש סדקים, אם זה לפעמים בידיים או בכפות הרגליים, נהפך להם כל הגוף להיות סדקים. אז מה עשה? היה מרפא ככה עם כל מיני שמנים וכל מיני מים חמים את הגב של רבי שמעון בר יוחאי, והיה רואה את זה, רבי פנחס היה בוכה. עכשיו הדמעות הן מלוחות. נפלו הדמעות על גבו של רבי שמעון בר יוחאי וצרב לו. הוא אמר ככה שכוח כל כזה של צריבה. אמר לו רבי פנחס, אוי לי שאני רואה אותך ככה. אמר לו רבי שמעון בר יוחאי, אשראי שאתה רואה אותי ככה. שאם לא ככה, לא מצאת בי ככה. מה כוונת הדברים? לפני שנכנס רבי שמעון בר יוחאי למערה, היה מקשה רבי שמעון בר יוחאי לרבי פנחס בן יאיר קושייה, והיה מתרץ 12 תירוצים על הקושייה שלו רבי פנחס. והיום, אחר שישב 13 שנים במערה, היה מקשה קושייה רבי פנחס בן יאיר, ורבי שמעון בר יוחאי היה מחזיר לו 24 תירוצים על אותה הקושייה שתירץ לו, שקשה לו. וכך היה, זכה להיות גדול מאוד בתורה. וכך היה, יום אחד רבי שמעון בר יוחאי, אחר שנהנה מאוד מהעיר טבריה, רצה להכיר לטובה, כמו יעקב אבינו, שגם הכיר טובה. מה עשה? דבר ראשון, פתח להם אטליז של בשר במחיר זול ביותר. אחר כך בא לאנשי העיר טבריה, שאל את הגדולים שם, יש איזה משהו שחסר לכם פה בעיר טבריה, שאני יכול לעזור להם? לאנשי העיר, אמרו לאותם גדולים, רבנו, יש דבר, יש לנו פה איזה שוק, שיש שם ספק קברים בשוק הזה, ובגלל הספק קברים, הכהנים לא יכולים להיכנס לשוק, וזה שוק מאוד גדול, צריכים לעשות עיקוף מאוד גדול, זה צער גדול לכהנים, גם רוצים לקנות, גם לא יכולים לעבור. אמר רבי שמעון בר יוחאי, יש כאן איזה מישהו, שיכול להעיד שפעם לא היו פה קברים, וקברים האלה הם חדשים, או מעולם היה פה בית קברות. זה אני רוצה רק לדעת. אם היה בית קברות מתחילה ואחר כך בנו שוק, או שרק אחר כך שמו את הקברות.
אמרו לו, יש איזה זקן אחד. קרא לאותו זקן, אמר הזקן הזה, אני יכול להעיד, שרבן יוחנן בן זכאי, הוא היה כהן בעצמו רבן יוחנן בן זכאי, פה נטע תורמוסים וקצר אותם גם. אז אם רבן יוחנן בן זכאי נכנס לתוך השוק והוא כהן, משמע שבתחילה היה מקום טהור. עכשיו רבן יוחנן בן זכאי, מי הוא? הוא היה רבו של רבי אליעזר הגדול, ורבי אליעזר הגדול רבו של רבי עקיבא, ורבי עקיבא רבו של רבי שמעון בר יוחאי. כוונה שלושה דורות אחורה. כששמע זאת רבי שמעון בר יוחאי, אמר אם כך, אפשר לתקן. מה עשה? לקח תורמסין, ואז התחיל לקצץ אותם. ואז כל מקום שהיו שם קברים, הקבר היה צף, והאדמה הייתה רפויה, אמר להם, הנה, פה תסמנו, פה זה ציון של קבר. פה תסמנו, פה ציון של קבר, אז סמנים אותו, אז יודעים הכהנים לעבור מסביב הארבע עמות שלו, לא להתקרב. כך תיאר את העיר טבריה. דרך אגב, צופים יקרים, יש פיוט נפלא מאוד. ואמרתם כל אחי רבי שמעון בר יוחאי, ואמרתם כל אחי רבי שמעון בר יוחאי. שם אחד הבתים תיאר את העיר טבריה. דרך אגב, מי תיקן את אותו פיוט נפלא? הבן איש חי, רבנו יוסף חיים בבגדד, כשהגיע לארץ, הוא בא לביקור לארץ, בארץ, אז כשהגיע לציון של רבי שמעון בר יוחאי, שם תיקן את הפיוט הזה, ואמרתם כל אחי רבי שמעון בר יוחאי, התנא האלוקי רבי שמעון בר יוחאי. לא יאומן, כוחו מאוד גדול בשמיים, זה לא יאומן כי יסופר. הכוח שלו עצום בשמיים, נפלא שאין כדוגמתו. כשרבי עקיבא, רבי עקיבא הרי היה רבו של רבי שמעון בר יוחאי, אז הוא נתן את דין הסמיכה, ממעמד הר סיני היה רב מסמיך תלמיד להעביר את מסר התורה הלאה. הסמיך רבי עקיבא, אומרים חז"ל, את רבי שמעון בר יוחאי ואת רבי מאיר בעל הנס, שקבור בטבריה, הסמיך אותם לדון בדיני כנסות. אבל שם את רבי מאיר בעל הנס ראשונה. הוא היה הראש ורבי שמעון היה סמוך לו. חלשה דעתו של רבי שמעון בר יוחאי, שמה רבנו רבי עקיבא לא מעריך אותי כמו שצריך. רבי שמעון בר יוחאי באותה עת היה צעיר. שמה מה? אמר לו רבי עקיבא, רבי שמעון, רק אני ובוראך, רק אני ובורא עולם יודעים את הכוח שלך. רק אני והבורא יודעים את הכוח שלך. ולמה שמתי את רבי מאיר לפניך? הוא קשיש ממך, הוא יותר זקן ממך, לכן שמתי אותו לפניך. אבל רק אני ובורא עולם יודע את הכוח שלך. תירגע ותתיישב דעתך, שלא תיחלש דעתך. פלא פלאים, רבי שמעון בר יוחאי. רבי שמעון בר יוחאי באידרא זוטה, אידרא, יש דבר שנקרא אידרא רבה, ויש כדבר שנקרא אידרא זוטה, זה חלקים מהזוהר הקדוש. אידרא זה לשון גורן, התכנסות של חכמים. אז האידרא רבה, רבה זה ההתכנסות הגדולה, הם גילו שם סודות. האידרא זוטה זה ההתכנסות הקטנה יותר. זה נכתב, זה הסודות שנכתבו ביום פטירת רבי שמעון בר יוחאי מהעולם. דרך אגב, אחד הטעמים שאנחנו מדליקים מדורות בלג בעומר, זה יום פטירתו של רבי שמעון בר יוחאי, השמש לא שקעה, המשיכה לזרוח עד שרבי שמעון בר יוחאי לא גילה את כל הסודות שהיה אמור לגלות באותו יום, רק אחר כך שקעה השמש. וגם כן סביב הבית היה אש גדולה, לכן זה אחד הטעמים שאנחנו מדליקים מדורות בלג בעומר, זה היה ליום לג בעומר. יום הפטירה של רבי שמעון בר יוחאי, ודרך אגב יום הלידה של רבי שמעון בר יוחאי, שהקדוש ברוך הוא ממלא שנותיהם של צדיקים. רבי שמעון בר יוחאי כוחו עצום בשמיים שאין כדוגמתו. צופים יקרים, זה הרי פלא פלאים. תן הקדוש לפני 2,000 שנה לערך, מעל 500,000 איש עולים ביום לג בעומר וסביבות לג בעומר, למד ב' ולמד ד', מעל 500,000 איש באים לבקר את התנא הקדוש רבי שמעון. זה פלא, דבר לא יאומן כי יסופר. רבי שמעון בר יוחאי ביום הזה קיבל כוח עצום, אדיר, שאין כדוגמתו. יש לו כללות ביום הזה. הכוונה, כל יהודי באשר הוא יכול להתחבר לרבי שמעון בר יוחאי. כמה ישורות, כמה סגולות יש ביום הזה. יש סגולה גדולה של פרנסה ביום הזה, היות שביום הזה התחיל לרדת המן. המן ירד בתאריך למד ג' עכשיו, היות שבכל שנה ושנה אותו מאורה שהיה לעם ישראל הוא נצחי, הכוונה כל שנה באותו יום יש את אותו ההערה של השנה הקודמת, וכך ביום למד ג' בעומר, כשם שירד המן וזה שפע לישראל, כך אתה יכול למשוך לעצמך שפע רב ביום הזה. תדליק נר, אותה בת ישראל תדליק נר לכבוד התנא הקדוש רבי שמעון בר יוחאי, ותבקש מהשם בזכות הצדיק. לא מבקשים מהצדיק, אלא מהקדוש ברוך הוא בזכות הצדיק, מה שרוצים באותו יום. טוב להגיד, אור
צדיקים, אזרח, נר, רשעים, ידעך, ואחר כך לבקש בקשות. ריבונו שלמה, בזכות התנא הקדוש רבי שמעון בר יוחאי, תזכה אותי לפרנסה בשפע, לזרע בר קיימא, לזיווג הגון, מה שרוצים ביום הזה, בלילה, להדיק את הנר, וגם ביום אפשר להתפלל בזכות התנא הקדוש רבי שמעון בר יוחאי, שיש לו כללות בעולם, פלא פלאים. רבי שמעון בר יוחאי, בעיד רזותא, הידרזותא, שוב, זה ההתכנסות הקטנה שהייתה ביום פטירתו, שגילה סודות גדולים. תראו מה הוא אמר בהידרזותא. אמר, אסעד נע עליי, אני מעיד על עצמי. עדות, זה כמו שבועה. אסעד נע עליי, מימי לא ביטלתי את אילן ג' סעודות. אלה שלושת הסעודות של שבת. מעולם לא ביטלתי. תראו במה משתבח רבי שמעון בר יוחאי. סעודות האמונה זה נקרא. אדם סועד סעודת שבת, ערב שבת מגיע. כל השבוע מצפים לשבת. מי שזוכה לשמור שבת כהלכתה, יש לו עונג עצום שאין כדוגמתו, רגיעה נפשית, שלוון הנפש. השבת נותנת כוחות לכל השבוע כולה. היהודי הזה ששומר שבת זה מנוחה לנפש. ערב שבת מגיע, מקלחת חמה, בגדים יפים, מנתק את הטלפון, פלאפון, אינטרנט, טלוויזיה, אין כלום. כל ענייני העולם הזה, כל ענייני החומר, הוא מנתק, הוא רוצה עכשיו להיות יותר רוחני. הולך לבית הכנסת, התפלל עם האחים שלו, מגיע הביתה, שולחן השבת ארוך, כל הבית אור, שולחן, מפת השולחן פרוסה, חלות השבת, כל הסכום הכי יפה שיש בבית, מאכלי השבת, שלום עליכם, תענוג עולמי שאין כדוגמתו. ואז הסעודה הראשונה מתקיימת בלילה. אומרים חז"ל במסכת שבת, כל המקיים ג' סעודות זוכה להינצל בין ג' פורענויות. הדבר הראשון, מי שמקיים סעודת ליל שבת, שזה בליל שבת אחר צאת הכוכבים, אפילו אם הוא לא הלך לבית הכנסת, אבל הוא בא לעשות סעודת לילה, יעשה קודם כל קידוש. קידוש הזה זה מהתורה. הוא מקדש את יום השבת, ויוכלו השמיים והארץ וכל צבעם. הוא מעיד יהודיות, ריבונו של עולם. אני מעיד שאתה בראת השמיים והארץ שישה ימים, ביום השביעי שבת, שבת, והנפש, שבת את הממלאכה. אני מעיד עדות שבת. ואז האדם הזה זוכה ביותר, מקדש השבת, יושב, שותה, נותן קודם כל לאשתו, אחר כך לפי סדר הגדולים בבית. ואז זה הדרך. ואז הסעודה הזאת שעושים לאחר מכן, עם ברכת המזון בסופה, זה סעודת ליל שבת ראשונה. אומרים חז"ל, מי שמקיים סעודה ראשונה, זוכה להינצל מחבלו של משיח. חבלים, אומר רש"י, במסכת סנהדרין, מה זה חבלו של משיח? חבלים וצרות מצד העובדי כוכבים. מי שמקיים סעודה שנייה שמתקיימת אחר תפילת שחרית בבוקר, אפילו אם הוא לא הלך להתפלל, לא זכה ללכת להתפלל, לקבל הערה של אור מקיף של הספר תורה. קם בבוקר, לפני שהוא אוכל, יעשה קידושה רבה, שסך הכל ברכת בורא פרי הגפן יש בכל הסידורים. זה נקרא קידושה רבה, קידוש הגדול, למה זה הקידוש הראשון שהיה בעם ישראל, כשהעם ישראל קיבל את התורה. על פי חיוב, התחייבו מתי, לאחר מכן לעשות קידוש, וזה היה ביום שבת, ובסיוון באותה עת, הם עשו קידוש, לכן נקרא קידוש הגדול, למרות שהוא קטן יחסי ללילה, אבל בגלל שזה הקידוש הראשון בבריאה, שהצטוו עם ישראל מהתורה, לכן נקרא קידושה רבה. ואז הקידוש הזה, אחר הקידוש עושים סעודה שנייה, אומרים חז"ל, מי שמקיים סעודה שנייה, תראו ממה ניצול, מדינה של גיהנום. לא יאומן, מסכת שבת, חז"ל הקדושים, כל מה שהגמרה, התלמוד הבבלי, לא נפל דבר. סעודה שלישית מקיימת אחר תפילת המנחה כבר בצהרי היום. סעודה שלישית מצילה את האדם ממלחמת גוג ומגוג. זה המלחמה האחרונה לפני ביאת משיח, צדקנו שאומר עליה הגאון מבינה, היא תארך 12 דקות בלבד. כשאמרת דברים לא הבינו איך ייתכן מלחמה של 12 דקות, אבל לא עם כל הנשק שניצא בעולם, שבעזרת השם לא ישתמשו בו לעולם, הגאולה תבוא ברחמים. אבל עם כל הנשק זה מובן מאוד. כך אמר רבי שמעון בר יוחאי, אני מעיד על עצמי, מעולם לא ביטלתי את עולם, אותם ג' סעודות, היות שיש להם מקור רוחני מאוד גבוה בשמיים. זכות התנא הקדוש רבי שמעון בר יוחאי, תגן על כלל ישראל, נזכה לשאוב מאורו, להצליח בכל אשר נעשה. שיהיה לכם בשורות טובות.